אמרנו, זה לא רק הוא, באשדוד בכלל, גם הוא סיים, קיבל דקות משחק בגיל מאוד מאוד צעיר. אנחנו אוהבים קבוצות שמשלבות שחקנים צעירים. אחד מהם הוא מיכאל אוחנה, ששיחק בנבחרת הקודמת שעלתה לאליפות אירופה. ליאור רינבורם עוד מעט, כן, מקבל עכשיו את האישור מהשופט הרביעי לעלות בחזרה, דיבר על כך ש... אין לו מספיק משמעת טקטית. ראינו את זה גם במכבי תל אביב. כן, גם במכבי תל אביב טוענים את הנושא הזה. הנה בייסמן מנסה עכשיו לעבור שום פעם. גם מור פחימה. כיף לראות את מור פחימה בנטע לביא. בעונה שעברה, בשנה שעברה, זה לא העונה שעברה, אבל בשנתון הקודם זה היה יד חבשי ועומר דנינו לדעת. גם בעידן כהן שאוהב לעלות וגם בגיא אביב שאוהב לעלות. אולי אתה יודע, טיפה נבוא גם ממשחק האגפים, כי אז הנבחרת הבולגרית תתקשה לסגור את הנבחרת הישראלית במרכז. בולגרים מחפשים את המתפרצת, דספונו, איגוד השופטים שלח לפה נבחרת. וכאן הם נמצאים והם הגיעו לעשות, אתה יודע, ביקורת... לימודית על השופט הסלובקי, יהיה להם הרבה מה לומר על היום. אגב, היום נודע לנו שצבי שריר, שופט עבר, הלך היום לעולמו, בגיל 71. שופט בינלאומי בשנות ה-60. אני רוצה לספר לך סיפור קטן. מר גביע המדינה בן שמשון תל אביב בכפר סבא. אמרנו שהוא עושה הרבה פעילות בערך כמו שאורי. הוא מנסה, הנבחרת שלנו לא מדויקת ברבע שעה הראשונה, כמעט 17 דקות מלאות של כדורגל. ודיברנו על הדפק הזה, וזה הדפק כנראה שעדיין חסר לנבחרת. שלו כמאמן, רואה באמת את סולר מלי כחלק מהנבחרת. לא יודע, בוא נראה, נבדוק קודם כל אם לא מדובר באולי איזה פציעה מסוימת, ובגלל זה הוא לא בסגל, כי ראינו כבר את היכולות של סולר מלי וכו'. עכשיו, כן, נקווה. שוודיה עולה ליתרון 2-0 על אוקראינה במשחק המקביל שמתקיים בבית הנבחרות בשפעים. תוצאה מפתיעה, כי אוקראינה בשנים האחרונות גם כאן. צריך לחכות להצטרפות, אולי עכשיו זה יגיע דרך מתן חוזז שבא לתת עזרה שם בפינה. אבל עדיין הנבחרת רחוקה מדי, ליאור עומד לבד, רק עכשיו הגלאזר הגיע. כן. גם לנבחרת את האמת, הדריבלים שלו, הנעת כדור השקטה שלו, הכניסות שלו לתוך הרחבה. הביתות שלו אפילו מבחוץ שיש לו אותם, עדיין הוא לא נכנס למשחק. הביתה לשוער פיטר מיטוב. מיטוב לא מדויק בהגבהה הזו, ומצוין לגלאזר אל הכדור. גלאזר לא מתפשר על הכדורים הללו במרכז המגרש, כמה פעם הוא מגיע ראשון. ביטון, ביטון לוקח את זה. שימו לב עכשיו לכדור הזה שהולך לפייסמן, לא מדויק. דווקא שניים הללו במכבי חיפה מתואמים, סופר. כן. הנבחרת הלאומית שלנו. אנחנו כמובן מאחלים לה בהצלחה, ובכלל סוף השבוע זה שישי, שבת, ראשון, שלושה ימים של מוקדמות יורו 2016. דקה אחת של תוספת זמן, מורה כאן השופט הרביעי, הנה ההגבהה. גלאזר לא מגיע, למזלו הגדול, גם מההגעה הזו של איבנוב. אחרי שבגרסת... כן, הרגת אותם, הם צריכים לשחק גם יום שישי, ונתת להם עכשיו לשחק גם יום שבת, וגם יום שני. כולם צעירים, יש להם כוח. כן. זהו דמיטר מיטוב, מבקש מהחברים שלו לעלות כמה שיותר גבוה. איזו טעות שלו, ההזדמנות של וייסמן. וייסמן מגיע אל הכדורים הללו, הוא יודע לאהוב להם, הוא יודע לחכות להם. אבל הבלם התעשת הפעם מהר יותר. הוא עושה את הדבר אולי הכי טוב שהוא יודע לעשות בליגה לנוער, וגם בבוגרים הוא חייך שיודע לעשות את זה, את הלחץ. מאוד מאוד דינמי, שון וייסמן. שוב הוצאת חוץ לא מספיק טובה, אבל זה מסדר לנו עוד כדור אחד שרמח לו 10 מפחים. סוף סוף רואים מסירת אורך או מסירת עומק, ככה, עומק במידה מדויקת. כן, כן, אבל אתה יודע, זה עומק רוחב אני קורא לזה, זה מסירות שאין בהן תכלית. פתאום, פתאום. שוב לחץ על הכדור, חוזז, כמעט וחוטף. הבולגרים עם ויילוב, מסירה טובה. כן, זו אופציה אחת. כן, הדבר המרכזי, אין טורניר נוער. טורניר הנוער, טורניר החורף המסורתי לא יקיים השנה. דבר שני, הכיבוד במחצית, דבר אחרת. תמות נפשי עם פשטים כשאתה אומר את זה. תמות בעיטה כזאת. דבר של אינבור. קצת יש לי עתה בקצב של משחקה של נבחרת ישראל. אני באמת הייתי הולך על חילוף, הזכרת את קשה מול הבולגרים, הם גבוהים מאוד. אז למה ללכת על כדורי גובה?
מוציא כדור קצר ונסה לעשות משהו. עוד כדור אחד שלא מייצר קשיים להגנה הבולגרית. חדה במשחק הזה, והדבר הבולט ביותר מאוד מאוד לא מדויקת. אתה רואה תוכנית משחק, אתה רואה תבנית משחק, אבל הנבחרת לא מדויקת במסירות שלה. ביום אחד. אתה יודע, זה מה, ארוחת בוקר, משחק, ארוחת צהריים, שינה, ארוחת ערב, שלוש ארוחות ביום אמרו לי פעם. טוב. צריכה זה שש. ליאור הינברום צריך להשתחרר שם. לא, גם צריך ללכת לתוך הרחבה. יכול לסובב את זה פנימה. הנה ההזדמנות, והכדור הזה חומק, הינברום פעם נוספת. עכשיו ערן ביטון, יכול לבעוט לשם. כדור ארוך ולא מדויק. וייסמן עט גם על הכדור הזה. שלא יוותר, כי כבר ראינו שהשוער הבולגרי מתבלבל, אבל הפעם הוא יוצא מזה יפה, באלגנטיות. אוהב להשתהיה שם הכדור. לקחת את הכדור הזה, הגיע הזמן להיחלץ מההתקפה הזו של בולגריה, שמניעה כאן עם הרבה מאוד סבלנות את הכדור. איפה הינברום במקרה הזה? היה קרוב, אבל לא הצליח להגיע. מה, הוא באמת נמצאו וגם עשה המון עבודה. לוקח בחשבון שיש עוד משחק ביום שישי שהוא יצטרך אותו בכושר ורענן. יש לו, אמרנו כבר, כל מה שקשור לבעלות על המועדון. שגם אני לא מבין, בעלים מגיע ולוקח קבוצה ופתאום באמצע העונה ולשק. כשהבולגרים בונים כאן התקפה, הם רוצים את שער השוויון. נזכיר 2-2 נכון לעכשיו בין שוודיה לאוקראינה. אוקראינה החמיצה פנדל לאחר שכבר מחקה פיגור שני שער. אני רוצה שישאר שם תיקו. עדיין הוא היה אחד הבולטים. אחד הבולטים, כן. אחד היעילים. כן. אבל אתה יודע, לפעמים אומרים שגול כזה שווה לך הכל. יש שחקנים ש-80 דקות עומדים על המגרש וגומרים לך משחק. בזמן זה מה שצפו לנו כאן. שתי הנבחרות השלימו את שלושת החילופים, 3 דקות זה מתבקש. חצי דקה לכל חילוף, זה פחות או יותר התזמון של תוספת הזמן. והבולגר לאברהם, אביב אברהם מחלץ את הכדור, והכדור הזה איכשהו שוב טס בחזרה להגנה הבולגרית. אור חסידים, קבלת ההחלטות שלו היא לא נכונה. גם עכשיו, תחזיק את הכדור, תחפש את העבירה, תנסה לצאת, תחפש את העבירה, הוא חיפש להוציא כדור. להרוויח זמן, אתה אומר, תרוויחו זמן, חבר'ה.